מנחם. עכשיו זה ככה, איין ראנד הייתה הסופרת, הכהנת הגדולה של הקפיטליזם הגדול, מי שזוכר את כמעיין המתגבר וכו' וכו'. יש מכון על שמה, כמובן שמייצג את הקפיטליזם. ומי עומד בראש המכון הזה? כמובן ישראלי לשעבר. דוקטור רון ברוק, שלום לך. שלום. עכשיו הוא הסניגור הגדול של הקפיטליזם, חרף המשבר הכלכלי העולמי שפקד את כולנו, בישראל קצת פחות דרך אגב. פחות בישראל. כן. אבל שפקד את האנושות נאמר, או את העולם המתקדם, בשנה שעברה והשנה. אז מה אפשר עוד להגיד להגנתו של הקפיטליזם, אם הוא עד כדי כך התחסק? המשבר הזה רק הוכיח שהקפיטליזם זו השיטה היעילה ביותר, כי המשבר הוא משבר של מדיניות ממשלתית, מההתחלה ועד הסוף. כשאתה רואה מה קרה בארצות הברית, המשבר הזה, והיסטוריונים וכלכלנים יסתכלו אחורה ויתעדו את זה בצורה מפורטת. המשבר הזה הוא משבר של מדיניות של הבנק המרכזי האמריקאי, המשבר הזה הוא משבר של מדיניות האוזינג, של דיור בארצות הברית, פאני מיי ופרדי מאק, וכל הסובסידיות הממשלתיות למשכנתאות ולדיור שקיימות בארצות הברית. אבל בסוף מה הציל את הכלכלה? מהלך סופר סוציאליסטי, ממשלות נכנסים כסף. מה פתאום? מה שאתם חושבים שהממשלה לא צריכה להיות מעורבת במשק? זה לא הציל את הכלכלה, הכלכלה האמריקאית עוד לא יצאה מזה, ומה שהציל את הכלכלה זו העובדה שעדיין יש חברות שעובדות, עדיין יש אנשים שהולכים לעבודה, יוצרים, משקיעים. הקפיטליזם זה מה שיוציל את המדינה, את הכלכלה האמריקאית. אי אפשר לקחת כסף מכיס אחד ולשים אותו בכיס שני ולחיות תחת אשליה שיצרת עבודה או יצרת איזה פעילות כלכלית. אנחנו מיד ממשיכים איתך, אבל כרגע אנחנו נפרדים מן הערוץ הראשון, עוברים לערוץ 23, שם להמשיך בשיחה המעניינת הזאת, וגם לדבר על לאה גולדברג, המשוררת שהלכה לעולמה לפני 40 שנה, אך נוכחת וחיה כמעט בכל בית בישראל, וכמובן מתי סרי, פרשת וארא, תשדירים, ומיד חוזרים. דוקטור ברוק, תסביר את ההבחנה שאתה עושה. אתה בעצם אומר, הקפיטליזם זה לא משבר של הקפיטליזם, זה בעצם משבר של, הייתי אומרת, התערבות יתר, ובמשטר קפיטליסטי, התערבות יתר של הממשלה. לא, כי המשטר הוא לא קפיטליסטי. תראי, מה שיש היום בארצות הברית, אין קפיטליזם בארצות הברית. כמעט בכל חלק של השוק האמריקאי יש התערבות מסיבית ממשלתית, ובחלקים שגרמו למשבר הזה, במשכנתאות, בבנקים, בדיור, ההתערבות הממשלתית היא במיוחד חזקה. זאת אומרת שאין, מה זה קפיטליזם? קפיטליזם זה כשאין מעורבות ממשלתית. ויש המון מעורבות ממשלתית. אנחנו חיים, בישראל חיים באיזה מיתוס שארצות הברית, איזו מדינה שאין מעורבות ממשלתית. יש בנקים היום באמריקה, 70%, 80% מהפעילות שלהם היא פעילות שמכוונת ומודרכת על ידי ממשלה. 20% חופשי. אתה חושב שהמהלכים שעשה ברק אובמה, שהוא הציל כל מיני חברות גדולות, חברות עסקים, קרנות השקעה, וגם בנקים, זה היה משגע? קטסטרופה, קטסטרופה. וזה התחיל עם בוש, כי בוש הציל את הבנקים והמשיך עם אובמה. זה קטסטרופה לכלכלה האמריקאית, כי מה זה יוצא? זה יוצר מצב שבו במהלך הבא, בנקים וחברות ייקחו סיכונים מתוך רעיון שאין בעיה. כשנרוויח כסף, הכל נכנס לכיסים שלנו ולמשקיעים שלנו. כשמפסידים כסף, אין בעיה, הממשלה תבוא תציל אותנו. זה יוצר מה שנקרא באנגלית moral hazard, שזה איום ונראה לכלכלה האמריקאית ולכלכלה העולמית. אנחנו רק יוצרים את התשתית עכשיו למפולת הבאה שתבוא, לקרייסיס הבא, ועוד פעם ישימו את הקפיטליזם בזה, למרות שזה המקור שזה, ועוד פעם יביאו עוד רגולציות ועוד התערבות ממשלתית. או שישימו את אובמה, שהוא מבטיח הבטחות שהוא לא יכול לקיים אותם. לא רק את אובמה, תראי, זה משהו שהתחיל עם בוש, זה לא, כמה שאני לא אוהב את אובמה, צריך למה אתה לא אוהב את אובמה? הוא לא נשיא טוב? הוא נשיא איום ונורא, ודעת הקהל באמריקה, אני חושב, מתחילה לייצג את זה. הוא הנשיא, אני חושב שמה שמייחד את אובמה זהו הנשיא הכי אנטי-אמריקאי שהיה באמריקה אי פעם. הוא נשיא שמתבייש במה שעושה את אמריקה מיוחדת, הוא בהחלט מתבייש בקפיטליזם, שזה המורשת של אמריקה ומה שעשה את אמריקה מדינה גדולה, אבל גם במדיניות החוץ שלו. אני שומעת אותך, ויכול להיות שפשוט אתם באמת, קשה נורא להודות, אתם הבית של הקפיטליזם, המעוז של הקפיטליזם, היסודות של הקפיטליזם, אולי קשה לכם להודות בכישלון. תראי, אם היה קפיטליזם, אז הייתי מודה בכישלון, הוא נכשל, אבל לא היה קפיטליזם, לא היה שוק חופשי לפני זה. היה שוק, שוב, 70-80% מפעילות הבנק היא מכוונת על ידי ממשלה. אז לא היה פה שוק חופשי או קפיטליזם שאחד יקשה. ואם חוזרים אחורנית ל-1929, למפולת הגדולה של ה-Great Depression,
היום היסטוריונים וכלכלים מבינים שמה שגרם למונופוליטי זה לא הקפיטליזם, זה הייתה טעויות של הבנק המרכזי האמריקאי. לפי שאתה מתאר את הפעילות הכלכלית המשקית בארצות הברית לפני המשבר ואחרי המשבר, ממילא אין היום חברה חופשית בעולם. כי אמריקה היא הכי חופשית. זה עצוב. ברמה מסוימת, בפעילויות כלכליות מסוימת, סין יותר חופשייה מאמריקה. בפעילויות מסוימות, בהונג קונג, יש אזורים באסיה, והסיבה שאסיה כל כך גדלה ומתפתחת, שהם יותר חופשיים. בנקים, למשל, יש פחות רגולציה באירופה על בנקים מאשר יש בארצות הברית על בנקים. אז בכל העולם היום אין קפיטליזם, יש רמות שונות של התערבות ממשלתית. יש מקומות שהממשלה מתערבת הרבה, ויש מקומות שהיא מתערבת מעט, ובארצות הברית נמצאת באמצע באיזשהו מקום. בוא ניקח לדוגמה את רפורמת הבריאות שעשה אובמה, שהוא עכשיו, והוא שקד עליה, והוא השקיע בה, וזה נורא חשוב לו. אתה בטח תטען שאסור לו להתערב. מצד שני, אז אני רוצה שתהיה רגע, ותסתכל על אותם אנשים שזקוקים לביטוח, ואין להם כסף, והם לא מקבלים ביטוח, והם לא יכולים ללכת לבית החולים לקבל שירות על דבר שהוא מאוד מציק להם, כואב להם, ועלול לגרום למותם אפילו במקרים רבים בארצות הברית. אבל זה לא נכון, כי כל מי שנכנס לבית חולים בארצות הברית, הבית חולים חייב לפי חוק לטפל בו, ואחרי זה לדאוג לעניין של כסף. אף אחד בארצות הברית לא מת כי הוא לא מקבל טיפול רפואי. תראי, הבעיה בארצות הברית היום שיש יותר מדי ממשלה בתחום הבריאות. 50 סנט מכל דולר שמוציאים על בריאות בארצות הברית מוצא על ידי הממשלה. אז אין שוק חופשי בבריאות בארצות הברית. יש כמה דברים פשוטים שהיה אפשר לעשות בארצות הברית, לספק ביטוח לאנשים האלה, להוזיל את המחיר של ביטוח רפואי, ולא עשו אותם ולא יעשו אותם, כי מדובר בלהוציא את הממשלה ואת הידיים שלהם ואת האצבעות שלהם מתחום הרפואה באמריקה. שוק חופשי, מחירים יורדים. אינובציה בשוק חופשי גורמת למחירים לרדת. טכנולוגיה בשוק חופשי גורמת למחירים לרדת. הבעיה בשוק הבריאות באמריקה זה שיש יותר מדי ממשלה, ועכשיו יהיה עוד יותר. לא רק ארצות הברית, כל העולם יסבול מזה, כי האינובציה ברפואה היום בעולם רובה מתרחשת בארצות הברית. למה? כי היא הכי חופשייה בתחום הזה. כשהיא לא תהיה חופשייה יותר, אחרי מה שאובמה עושה ומה שעוד יעשו, לא תהיה אינובציה ברפואה, וכולנו, גם בישראל, נסבול מזה. טוב, מילה אחת על ישראל. מה אתה חושב על זה שאנחנו ככה שרדנו את המשבר הגדול ויצאנו יחסית עם פגיעות קלות? אני חושב שצריך להודות ל-30 שנה של פוליטיקאים שלאט לאט עושים יותר ויותר חופש כלכלי בישראל. אתה יכול לסמן את הפוליטיקאי הנערץ מבחינתך בהקשר הזה? לא, אני לא יודע, אבל אני גם לא עוקב עד כדי כך על הפוליטיקה הישראלית. אבל חוזרים אחורה לשנות ה-80 והתחילו לשחרר את הכלכלה והתחילו להוריד את הסוציאליזם, ובנוסף לזה הבנק המרכזי הישראלי עשה הרבה פחות טעויות מהפדרל רזרב, אלן גרינספן וברננקי. זה המשבר שלהם, וזה קטסטרופה, וזה היום ונורא, שחידשו את ברננקי לעוד 4 שנים או 5 שנים. אם אתה תדבר ככה, אז כאילו נשמע עוד פעם שהוא אומר דברים טובים על סטנלי פישר, ובאוצר... אמרתי שהוא עשה פחות טעויות. באוצר, כששומרים את זה, מחבירים. לא אוהבים את זה. לא אוהבים אותו. אני דווקא די אוהבת את אובמה, אבל אני רוצה להודות לך, דוקטור ברוק, על שבאת והצגת את העמדה שלכם, המרתקת. ואנחנו לעניין